לפני שנתיים ילדתי תאומים, שלצערנו אחד נולד ללא רוח חיים. קברו את התינוק בלי שנדע את מקום קבורתו. פניתי לחברת קדישא כדי לדעת את מקום הקבורה והם סירבו לעזור לי. יצרתי קשר עם מכון עיתים, שהצוות היה מאוד אמפתי, קשוב וענייני, ועוד באותו יום החזירו לי תשובה שחברת קדישא הסכימה שאני אראה את הקבר. זה משהו שהיה מאוד חשוב לי, ומאותו זמן אני פשוט יותר רגועה שאני יודעת איפה הוא קבור. מכון עיתים עזר לי במקום שאני לא הצלחתי לבד. מכון עיתים הינו עמותה ללא מטרות רווח, ששמה לה למטרה לפתוח בפני כלל הציבור היהודי-ישראלי את שערי החיים היהודיים בישראל. המכון מעניק ייעוץ ומידע בכל הנוגע לטקסי החיים היהודיים, ברית מילה, שמחת בת, פדיון הבן, בר ובת מצווה, נישואין, גירושין, גיור, קבורה, אבלות ועוד. בנוסף, עורך מכון עיתים פעילויות חינוכיות והשתלמויות לאנשי מקצוע בתחומים שונים של הזהות היהודית. פעילות המכון מתמקדת ב4 תחומים עיקריים. אתר אינטרנט המציע מידע מקיף לגבי כל טקסי החיים היהודיים, החל משלבי ההכנות וההתארגנות, דרך הסידורים הבירוקרטיים הנדרשים ועד לפירוט מהלך הטקס. האתר קיים בעברית, באנגלית וברוסית, ומציע ללא תשלום חוברות מידע מקיפות להורדה בכל אחד מטקסי החיים היהודיים העיקריים. צוות מרכז הייעוץ והמידע של מכון עיתים עונה על שאלות בנושאים בירוקרטיים, מסורתיים, הלכתיים, ממסדיים ומשפטיים, וכן בתחום עיצוב הטקסים. שלום. לפונים מובטח מענה מהיר, יחס אישי ומכבד, דיסקרטיות מלאה ופתרונות זמינים. מערך הליווי של מכון עיתים מעניק תמיכה וסיוע בתהליכים בירוקרטיים ובתיקים מורכבים. מעורבותו של מכון עיתים מבוססת על קשרי עבודה עם נציגי המערכת הממשלתית והממסד הדתי-רבני. In Canada, I underwent an Orthodox conversion. I was employed in the Canadian Forces, and my dream was to come here and be part of the Israeli Defense Force. After a few months, I was told that my conversion wasn't recognized by the Mossad HaPnim and the Rabbanut. Thanks to a team, I got my Taudat Zehut. They helped me fulfill my dreams of becoming both a Jew and Israeli citizen. המכון פועל לקידום שינויים מערכתיים על ידי חשיפה תקשורתית, פעילות בכנסת והוצאת דוחות שנתיים מקיפים בתחום שירותי הדת השונים. מאז שנת 2007 עתר מכון עיתים 3 פעמים לבג"ץ במטרה להגן על זכויותיו של האזרח בעומדו מול הממסד הרבני. אנחנו הגענו לרב העיר כדי לפתוח תיק נישואים. הרב העיר פשוט בלי הקדמה, בלי שום דבר, אמר שאלינה ואני לא יכולים לפתוח את התיק בעיר אשקלון, בגלל שאלינה עשתה גיור בצבא, ומבחינתו הגיור הזה לא תקף. למרות שהגיור חתום על ידי הרבנות הראשית, הרבנות שמעסיקה את הרב בעצם. קצת פגועה, קצת כואבת. פשוט אומרים לי שאני לא שווה ולא מגיע לי, עברתי את מה שעברתי סתם. לא קיבלתי את הרוע הגזרה הזאת, פניתי לאינטרנט דבר ראשון, בחיפוש די מהיר הגעתי למכון עיתים. משם הדרך הייתה די מהירה לתקשורת ולבג"ץ. שמחתי שיש לנו תמיכה ממישהו, שאנחנו לא לבד, ומכון עיתים לקח חלק גדול בהתקדמות, בפתרון, בכלל בחתונה שלנו. במיוחד זה שהרב פרבר חיתן אותנו. לדעתי ככה נסגר המעגל מבחינתנו לפחות. מכון עיתים פונה אל הציבור היהודי-ישראלי כולו, דתיים וחילוניים, ותיקים ועולים, יהודים בהווה ויהודים בהתהוות, בני עדות שונות ובני השקפות שונות. כל שירותי המכון מוצעים בחינם, מתוך כבוד לכל אדם הפונה אלינו. אני מאמין שלכל יהודי בארץ ובעולם יש זכות לחיים יהודים מלאים. אנחנו במכון עיתים עושים כל שביכולתנו כדי שזה יקרה.